תמר פלד, כתבתנו לענייני חינוך, מצטרפת. שלום תמר, מה בפיך? בוקר טוב רזי, את הפסקת ה-10 היום הקדישו תלמידים בעשרות בתי ספר לנושא שחשוב להם לעלות לסדר היום של הבחירות, העוני. התלמידים והמורים עצרו את יום הלימודים הרגיל, ובמקום ילמדו על העוני בישראל, ישאלו איך זה שאחד מכל 3 ילדים כאן רעב. הנוער עובד ולומד וארגונים חברתיים נוספים מארגנים את היום הזה, בעיקר בחטיבות ביניים ותיכונים בלוד, בראשון לציון, בת ים, טבעון, ירושלים ותל אביב, במטרה להחתים כמה שיותר אנשים על עצומה שכותרתה 1,000,000 ילדים, שתחייב את הפוליטיקאים לטפל בעוני וברעב בקרב הילדים בישראל באופן מיידי. במסגרת דרישות העצומה, ביטול תשלומי ההורים במערכת החינוך, הענקת 3 ארוחות ביום לכל תלמיד בישראל, הרחבת התוכנית להשאלת ספרים והשקעה תקציבית בצמצום הפערים. על העצומה חתומים כבר דרך הרשת לפחות 6,000 איש, ואפשר לשער שברגעים אלה המספרים עולים דרך הפעילות בבתי הספר. ואחת מהמארגנות של העצומה הזו היא אורטל מקונן. אהלן אורטל, בוקר טוב. היי, בוקר טוב. שינשינית איפה? בעפולה, חוות ההכשרה של נוער העובד והלומד, נכון? נכון. אוקיי. ספרי לי על ההתארגנות ועל היוזמה. איפה זה נולד? בעצם אני מהצוות שאחראי על העצומת 1,000,000 קידס. אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים להפסיק את העוני היום בישראל 2015. החלטנו ככה אנחנו והבני נוער שאנחנו רוצים לדרוש את זה היום מהממשלה, ושאנחנו רוצים להיות חלק פעיל בזה, בני הנוער והחניכים בתנועה. זה שעכשיו העוני הולך ומחריף, שכולם מדברים על זה היום, וזה ממש חלק מהשגרה, וזה מובן מאליו, זה שיש קרוב ל1,000,000 ילדים רעבים ועניים. החלטנו שצריך לפתור את זה, והעצומה שלנו היא דרך בעצם פתרון ממשי, כדי לא רק לבכות ולהגיד שקשה ולהתרגל ולהגיד שזה חלק מהחברה, ממש למצוא פתרון, ויש לנו ככה 6 סעיפים, כמו שתמר אמרה, שקשורים לבריאות, לחינוך ולמזון. תגידי, אני מבין שמלבד העצומה, ניסיתם לגייס גם תלמידים ומורים בבתי הספר, נכון? נכון. והצלחתם? כן, הבני נוער מאוד שותפים לתהליך הזה. אני לא חושבת שיש מישהו ששומע את המילה עוני ויכול להגיד ומסתייג מזה ואומר זה לא קשור אליי, כי בעצם עוני זה דבר שקורה היום בחברה וכולם יודעים על זה. יש לנו שותפים ממש גדולים לזה. מורים בבתי הספר ומנהלים הסכימו לשתף פעולה? כן, בכל זאת למורים ולמנהלים יש ילדים, ואני חושבת שעוני ורעב זה דבר שהוא נורא נורא אלמנטרי ובסיסי. אני לא חושבת שמישהו יכול לבוא ולהיות מנוכר לסיטואציה כזאת. ספרי לי קצת, נשארה לנו דקה אורטל, על חוות ההכשרה שלכם בעפולה. כמה אתם עכשיו? בחוות ההכשרה אנחנו 10 חבר'ה שככה בחרו לקחת אחריות על החברה ורוצים לבוא ולשנות כל מיני דברים שקורים היום. חלק מזה זה גם העוני. אנחנו מדריכים בתנועת הנוער העובד והלומד בכל מיני מקומות, בטבעון, בעפולה. וזה סוג של חיים קומונריים שם? כן, אנחנו חיים בקומונה ביחד. אוקיי. ומתי השירות הצבאי שלך אורטל? שנה הבאה. לאן את הולכת? את כבר יודעת? לנחל. אוקיי. אורטל מקונן, מיוזמות העצומה להפעלת לחץ על פוליטיקאים לטפל בעוניים של 1,000,000 ילדים בישראל. אורטל, שיהיה בהצלחה ותודה רבה לך. תודה. אני רק רוצה להגיד ככה משמילה, שכל מי שזין ורוצה להיות חלק מהעצומה ולהשתתף במאבק שלנו, אז מוזמן להיכנס לאתר www.1,000,000kids.org.il ולחתום על העצומה ולהחתים כמה שיותר. להתראות, תודה. תודה רבה. ותודה לצוות, לעורכת נורית קנטי, למפיקות שירה הראל ותום ויינטראוב לוק, לשיר מאיר שהייתה איתי באולפן, נועם נויפלד ועידו אשכנזי, ביצוע טכני בפיקוח הטכני יורם מרגלית, מוטי זעדה, לוזי גוטן מאחר באולפנים על שם אמיר אמיר בירושלים, עורך הדיגיטל תומר שלפניק. מיד אחרינו עירית וקובי, 12 יעל. אנחנו נחזור מחר ב-9 בבוקר. תודה רבה על ההאזנה, כל טוב לכם. התוכנית בחסות רפה, המשווקת את קלוקות UV למניעה ולטיפול בצלקות עם מסנן קרינה SPF 30. קלוקות UV, פנו לרוקח. התוכנית בחסות חינוכי
המציגה את כל התוכניות החדשות ברשת לפני שידורן בטלוויזיה. חינוכי. דקה ישראלית. השבוע, מפלגות.